בשביל מה אנחנו עובדים? בשביל הכסף. בשביל מי אנחנו עובדים? בשביל המשפחה. בשביל הילדים. כדי שנוכל לתת להם יותר כסף ליותר אפשרויות בחירה. כדי שנוכל לתת להם יותר את מה שהם צריכים ולא רק את מה שאנחנו יכולים. שבמקום להתלבט בין חוג ג'ודו לגיטרה, הם יוכלו לקבל את שניהם. כדי שנוכל להסתמך יותר על עצמנו ופחות על ההורים שלנו. כדי שנגיד להם פחות את המשפט, אין לנו כסף בשביל זה. כדי שיהיה להם כבר היום יותר ממה שהיה לנו. תוכנית נטו משפחה, עוד צעד של משרד האוצר להפחתת יוקר המחיה.